שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-22 בספטמבר 2016. יום של ירח בתאומים שיכול להיות קצת מתוח עבור הקוגניציה שלנו, עבור השכל שלנו, כל המערכת העצבית קצת בסטרס היום. צריכים פשוט לקחת אותו הרבה יותר באיזי. זה יום שבו אנחנו יכולים לחוות קונפליקטים בין הרגש ומה שאנחנו היינו רוצים לעשות, לבין השכל ומה שאנחנו יודעים שכדאי או שנכון שנעשה. שתי המערכות האלה לא פועלות אצלנו היום כל כך באיזון, וזה יום שהכי טוב שבו אנחנו פשוט, אם אנחנו צריכים לעשות החלטות היום, צריכים לפעול ולקחת דברים קדימה, לעשות את זה באיזשהו ניתוק רגשי, ומתוך נקודת ראות אובייקטיבית ככל הניתן. אם צריך לזוז רגע צעד אחד אחורה מהסיטואציה ולהסתכל על דברים מלמעלה, שנייה בניחותה, או לעזר באנשים אחרים בחיים שלנו, שאנחנו סומכים על העצות שלהם, זה יהיה דבר מצוין. הירח בתאומים במרובע למרקורי, הוא עושה גם 150 לפלוטו, שאומר חבר'ה בואו לא נהיה אובססיביים לרעיונות שלנו, יהיה טוב אם נשנה קצת את דרכנו, יהיה טוב אם נקשיב לאנשים מבחוץ, אם ניקח את העצות שלהם ולא נהיה נעולים. וגם מרובע לחירון בלילה, שאומר שאנחנו רגישים מתמיד ובקשר עם המקומות הכואבים אצלנו ויכולים להיות פגיעים. אז באמת לקחת את הדברים מאוד מאוד בפרופורציות היום. מרקורי שהיה בנסיגה נעצר ומתחיל לנוע קדימה, אלה הימים עדיין הקשים של הנסיגה, אז בכלל כל עניין התקשורת מאותגר כרגע, ולכן עוד פעם זה יום שחשוב ללכת בו לאט מהרגיל, לחשב דברים טוב מהרגיל, לשים לב לכל הפרטים הקטנים, ולעזר בעצות של אנשים נוספים. לא לקחת את כל התהליך התכנוני והמחשבתי על כתפינו בלבד. אז תודה רבה שהקשבתם, ואני אשמח שתיצרו איתי קשר במידה ואתם צריכים ייעוצים, או מעוניינים ללמוד אסטרולוגיה. כל הפרטים בשקופית בסיום הסרטון. להתראות.